כשהם מצטרפים לשוק, מחירים יורדים, כוח הקנייה של אירופה נשאר פחות או יותר אותו דבר, והמשק המיידי שלנו שהוא אירופה לנושא התפוזים הולך ומצטמצם כאשר מצטרפות מדינות אחרות כמו ספרד, טוניסיה, מרוקו, גם לשוק הצפוף הזה ששמו התפוזים של יפו, כאשר אנחנו רחוקים יותר, זמן ההובלה ארוך יותר, ההוצאות על ההובלה גדולות יותר, ואתה צריך לקטוף את התפוז מוקדם יותר כדי להגיע לשוק בזמן, כשהוא עדיין ירוק יותר. ולכן, ואתם יודעים, תפוז ככל שהוא יותר על העץ, פשל יותר וטוב. זאת אומרת, כאן גם החקלאות הישראלית, שמאוד התפארנו על התפוז, יש גבול כמה שאתה יכול לסחוט אותו בשביל להוציא ממנו כסף, בשביל להוציא ממנו כסף. והמדינה, וזו לא הייתה החלטה, אבל זה קרה, מחליפה את הכלכלה מכלכלת תפוזים לכלכלת הייטק. וזה בעצם מה שקרה בכלכלה הישראלית, למי שמבין מה שקרה כאן ב-50 שנה האחרונות. רבותיי, להחליף כלכלה, סליחה? היהלומים גם כן כאיזשהו דבר, שגם עד שהודו נכנסה לשוק היהלומים, יכולת לנהל את העולם מרמת גן. אבל זה נגמר גם כן. בכל מקרה, להחליף כלכלה מכלכלת תפוז לכלכלת הייטק, הצ'יפ, אתה צריך להתחיל את זה לא מהצבא, מ-8200, אתה מחליף את זה מכיתה א', הדגשים בלימוד, מתמטיקה, יותר חשבון, יותר מדעים לאורך זה, בשביל להעמיד מהנדס תוכנה, אתה מתחיל לחנך אותו בכיתה, לא, עוד בבית, כשהאבא ואימא מדברים איתו על מספרים ולא על תפוזים, אוקיי? זה, להחליף כלכלה, אגב, היום בסעודיה, מדברים על להחליף את הכלכלה. פגרת. להחליף את הכלכלה, צריך להחליף את מערכת החינוך. איך אתה מחליף כלכלה? בלי להחליף את מערכת החינוך. ולכן, כל מי שחושב שאותו מוחמד בן סלמן הולך להחליף את הכלכלה בהנף החלטה, קשקוש, אין דבר כזה. בשביל לבסס כלכלה על מהנדסים, מהנדסי תוכנה, מהנדסי בניין, כל מהנדס שאתה רק רוצה, אתה צריך להתחיל לחנך אותו בגיל אפס, כמעט. אוקיי? ולכן, מה שנקרא, תמתינו קצת עד שסעודיה, למשל, תחליף. מה שאנחנו עשינו, אולי בלי החלטה, אבל זה קרה. והיום את כל הפרדסים עקרו ועשו במקומם, גם שיקונים בגלל הביקוש הגדול לנדלן בישראל, וגם מפעלי הייטק. זה מה שקורה, מה קורה בהרצליה, רעננה. כן, אותם מקומות שבעבר היו פרדסים, היום זה הייטק. אוקיי? זאת אומרת, שכאן מדובר ב... הייתי אומר גם, לא הייתי אומר נס כלכלי, אבל תמורה אדירה כשמשווים את מה שקרה ב-50 שנה האחרונות לאורך התקופה הזו. אבל, לדעתי, ההישג הכי גדול של התנועה הציונית זה לא להוציא את היהודים מאותם קהילות, להוציא את היהודים מהגולה, אלא להוציא את הגולה מהיהודים. וזה, אני חושב, המהפכה הגדולה ביותר. במקום אנשים שחושבים כמו קהילות, אנשים סבילים, אנשים שעוסקים בהלוואה בריבית, אנשים שכל מה שרק רוצים זה לברוח מהפריץ ומהגזרות ומהמיסים ומהבלגן שיש בכל מקום, להפוך אותם לאנשים שמוכנים להילחם, לתפוס את הנשק, מכירים בזכותם, ואוי ובוי למי שמתקרב אליהם. זה שינוי טוטלי במנטליות. וזה דבר שאתה צריך לעבוד עליו 2-3, אם לא יותר, דורות. זה לא דבר שקורה בזה שאתה שם יהודי מפה ולוקח אותו 16 שעות והוא בישראל. 16 שעות הוצאת אותו מהגלות. כמה זמן לוקח להחליף לו את הראש מראש גלותי לראש ישראלי? זה לוקח דור אחד לפחות, אם לא יותר. תראו במשפחה שלי, אשתי, נולדה בניו יורק, גדלה בברוקליין, מסצ'וסטס, ועד היום, רואים, she parks a car in Harvard Yard. מכירים את האקסנט הבוסטוני. הם לא מבטאים את ה-R. Harvard Yard. הרווארד יארד, כן, כמה. אוקיי, יהודיה אמריקאית, נחמדה, טובה, יפה, עשתה עלייה יום אחרי סיימת התיכון. ההורים שלה היו שם כבר קודם.
ובסדר, כשהיא דיברה עם הילדים אנגלית, הם לא ענו לה ברחוב באנגלית. כי הם הבינו כבר בגיל 3 שזה לא במקום. ענו לה בעברית. בבית כן, בבית אנגלית בסדר. ברחוב לא. מה יודע ילד בן 3 לנושא הזה? אבל הם חשו שהאנגלית היא לא במקום. זה לא במגירה הנכונה. פה עברית. רבותיי, זה להוציא את הגלות מהיהודי. כשילד בן 3 לא מוכן לדבר באנגלית ברחוב עם אמא שלו, אלא רק בעברית, זה השינוי. זה התהליך. ולאחר מכן הולך ליחידה קרבית, למרות שאמא לא כך אוהבת את זה, כי הוא רואה שאבא גם כן בצבא. נכון, הייתי במודיעין, לא הייתי קרבי, אבל עשיתי את הקרבות שלי, עשיתי עם הראש לאורך שנות שירותי ב-8200, וגם הם הבינו את זה יום אחד שאני גם עושה את הדברים הללו. ואז אחת הולכת לתותחנים, השני הולך לאגוז, השלישי לשלדג. אוקיי, זה חבר'ה שהם גדלו בתוך חברה ישראלית, והם ישראלים. ועכשיו לך תגיד להם שהאימא, בסדר, האימא הגיעה משם, אז מה? וכשמתחילים להתחתן, יש לי שתי בנות, ברוך השם, תראו, ההורים שלי מפולניה, ערבית למדתי. ואשתי ממשפחה שהאימא שלה הגיעה ממשפחה שהגיעה מרוסיה, אני יודע מה, לפני 100 שנה, ואבא שלה מלייפציג, מגרמניה. אוקיי? יש לו שתי בנות. בת אחת התחתנה עם בחור שאימא שלו היא מהרת באפגניסטן, ואבא שלו בוכרי. והבת השנייה נשואה עם בחור שאימא שלו טוניסאית ואבא שלו מרוקאי. אוקיי? לזה אני מתכוון כשאני אומר להוציא את הגלות מהיהודים. כי כשאדם עושה את הצד הכי חשוב בחיים, שזה להתחתן, הסיפור מאיפה הגיע סבא לא עומד כאחד מהשיקולים. למה? כי הם ישראלים. ואתם יודעים על מה אני מדבר. לא תמיד זה נכון. לא תמיד זה נכון. נכון. לא תמיד זה נכון. יש גם החרדים עם השטויות שלהם, ויש גם האחרים שעושים כסף מעניין הזה, ועושים פרסומת מעניין הזה. תלך, תראה מה קורה בשירי חתונה בארץ. לעובדת מה שקורה בשירי. מתחת לחופה, זה מיקס של שירים ממזרח וממערב. בכל חתונה. גם חתונה של רק אשכנזים, חתונה של רק ספרדים. זה הכל כבר מיקס. למה? כי זה השירים ששרים בחתונה. הכל מיקס, במילה הכל מיקס. אז נכון, לא כולם. בסדר. 80% זה מספיק טוב? 70%? אין. אין 70%? אין. יש אנשים שרואים את זה אחר. תראה, אתה יודע מה? בואי נתן לך דוגמה לאחרת. דוברים על עלייה מאתיופיה, שלא נקלטת. יש לי בן שהיה באגוז. לוחם באגוז. היה להם מפקד אתיופי, בחור מאתיופיה. הוא היה אליל שלהם. של החבר'ה שכולם, רעננה, כפר סבא, פתח תקווה, חבר'ה נחמדים. האליל שלהם היה אתיופי. בחור, לא 100%, לא 1000%, גם לא 1,000,000%. 100,000,000%. סמכו עליו עד הסוף. הלכו אחריו באש ובמים. בני, כשהוא נהיה מפקץ, כמפקד צוות, הוא אמר לי יום אחד, שמע, אני, מה שאני עושה, אני מחכה את דס עליהם. אני מנסה כל מה לחשוב מה הוא היה עושה בכל מיני סיטואציות, וזה מה שאני עושה. רול מודל קוראים לזה באנגלית. המודל, בחור אתיופי, שהוא היה מודל לבחורים שהם לא אתיופים. זה נקרא קליטה. בן אדם נדמה לי היום עורך דין. אוקיי? זה קל? זה לא קל. זה דור השני. הדור הראשון עדיין, אתה יודע, חי בגלות. קשה להוציא אותו מהגלות. אבל הדור השני זה עובד. ולכן הוא אומר, להוציא את היהודים מהגלות, לא, להוציא את הגלות מהיהודים, לוקח 2-3 דורות. עד שמגיע מצב שהחתונות, שזה בשבילי הקריטריון הכי ככה משמעותי. כי בכל זאת, החתונה זה דבר חשוב שאדם עושה. תרצו, אפשר לדבר על עוד הישג, מאוד מעניין, שהוא רק קיים בישראל, לא קיים בשום מקום בעולם. זה החייאת העברית. לשון שהייתה לשון מוזיאונית. מקסימום בית מדרש, תפילה. מי תכנן בית בעברית. איזה פוליטיקאי דיבר בעברית? איזה מוסכניק דיבר בעברית במשך 2000 שנה? או בעל מלאכה אחר.
איזה גנב דיבר עברית. היום כולם, גם הגנבים, מדברים עברית. זאת אומרת, העברית הפכה להיות לשפה שימושית של כולם, אחרי שהיא הייתה במשך 2000 שנה שפה מוזיאונית, שפה של בית מדרש, שמי שלא קם במדרש לא קם במדרש בכלל. אין דבר כזה בתולדות העולם ששפה שהייתה במוזיאון הפכה לשפה שגרתית בקרב קבוצות. וכאן עוד דבר אני רוצה להראות, עוד הישג קטן שמה שקרה בארץ. הקבוצה שלו, הקבוצות שהגיעו מברית המועצות לשעבר, בשנות ה-90 הראשונות, זה בערך בעיקר בשנות ה-90, 91, 92, שהגיע אז כמיליון איש לישראל. מספר הילדים הממוצע לאישה היה 1.1, משהו כזה. הרבה נשים היו אימהות חד-הוריות, גם משפחות שהיו משפחות, כן, בעל ואישה, הגיעו בדרך כלל עם ילד אחד, 100 משפחות עם שני ילדים. מה שיצא ממוצע של ילד נקודה אחד, 1.1 ילדים, באותה עלייה גדולה מבורכת של יהודים שהגיעו ברית המועצות. היום, כן, כבר אחרי 25 שנים, 6 שנים, אותו נקודה, 1.1 ילד, היום הם כבר מתחתנים והופכים להיות להורים. מספר הילדים במשפחות הללו של יוצאי ברית המועצות שעבר מתקרב לשלושה ילדים. רבותיי, אין חיה כזאת בעולם שמשלשת את הפריון בתוך דור אחד. שלהורים היה ילד נקודה אחד, ולילדים יש כמעט שלושה ילדים. אין דבר כזה בעולם. כשזה התפרסם בהארץ לפני כמה זמן, קראתי, ואופס, זה דבר מאוד מוזר. אין דבר כזה. צלצלתי לחבר שלי, פרופסור רוז אלמוג, מאוניברסיטת חיפה. אדם שאת מה שהוא שכח, אני עוד לא למדתי. ובאמת, אדם מומחה בינלאומי לחברה הישראלית. שאלתי אותו רוז, תגיד, מה? איך קורה כזה דבר? שאותה קבוצה, אותם אנשים, זאת אומרת, אותה קבוצה חברתית, שלפני דור היה להם דיאלוג נקודה אחת, עכשיו משהו, איך זה קורה? אז מה, אתה לא מבין? מילה אחת אומר, אופטימיות. אופטימיות. אותם אלה שהגיעו מברית המועצות היו פסימיים, מלנכולים, עצובים, מסכנים, הגיעו ממדינה מתפוררת עם המערכת הכי מושחתת בעולם, ובאופן שבו הם הגיעו והכל. באים לארץ, דבר ראשון, כמעט 100% מהם עבדו. אז נכון, היו נשים מאוד מאוד משכילות שעבדו כקופאיות, נכון, היו מהנדסים, בדרך כלל התקבלו כמהנדסים, לא, לא כולם, נכון. רופאים גם כן, לא כולם עד שהכירו בהשכלה שלהם וכו'. לא היה קל. אבל בסופו של דבר זו קבוצה שמילאה תפקידי מפתח בתעשייה הישראלית, עד לכך שהיום, כשהם יוצאים לפנסיה, תחשבו את הגילים, כמי שהגיע בגיל 65, הוא כבר בין 65 או משהו כזה, המדינה מתקשה למצוא מחליפים לאותו דור של עולי ברית המועצות שמילא תפקידים בתעשייה או בכל מקומות אחרים במדינה. זה איזשהו רמז לאנשים שיושבים כאן אולי. בכל מקרה, זה, לא, אני מדבר בשיא הרצינות, מדברים על כך שזו קבוצה גדולה מאוד שיוצאת לפנסיה בפעם אחת. בתוך 2 או 3 הולכים להתרוקן הרבה משרות במדינה בגלל הדבר הזה בדיוק. כי אז היה ברכה, כי הם באו ואיישו מהר מאוד משרות שנוצרו גם בעקבות העלייה שלהם. היום הם יוצאים לפנסיה. לא שהיית עושה את זה אחרת אז, אבל צריך להתכונן לדבר הזה. בכל מקרה, הם אופטימיים. הקבוצה, עד כך, רבותיי, היום המנויים של תזמורת הפילהרמונית מתבססים על יוצאי ברית המועצות לשעבר. כי בתרבות שלהם, אם אתה לא יוצא פעם בחודש להצגה או לקונצרט, אתה לא בן אדם. אתה תרעב ללחם, אתה תלך להצגה. היידישפיל, יידישפיל, שגם אם יש כתוביות למעלה ברוסית, היידישפיל חי מה... זה תיאטרון, כן? חי מהמינויים שקונים יוצאי ברית המועצות. זאת אומרת, גם כן, פה מדובר בקליטה של מיליון איש, שפתאום נסחת בהם אופטימיות עד כך שעושים ילדים. כי מה לעשות, כשקבוצה אופטימית עושים ילדים, זה חלק מהעניין הזה שיש בשביל מה, יש מדינה, יש חברה, יש כלכלה, יאללה,
בוא נעשה ילדים. זה ככה, זה עובד, זה ככה פסיכולוגיה עובדת. מה לעשות? וכשהסביבה לא טובה, לא עושים ילדים. או עושים קודם כדי לא לעשות ילדים. אבל בן גוריון ביקש מהם. מיד. איך אתה מסביר את הצד ההפוך? מה הצד ההפוך? זה מדובר בתופעה ידועה בעולם של מודרנה, שבעיקר משפיעה על מעמד האישה. כאשר האישה הולכת, וזה מה לעשות, זה הטרנד העולמי. אני מדבר על 30 שנה האחרונות, בעקבות התנועות הפמיניסטיות למיניהם, זכויות אדם וכל דבר עליו. להביא ילד לעולם הופך להיות אופציה. זה כבר לא... החתונה הופכת לאופציה. וחוץ משם החתונה המסורתית, כן? עם ברכת האל, בין אם זה האל היהודי או האל הנוצרי, הופכת לדבר שהוא אובסוליט, משהו מיושן. כמה היום באירופה גברות מתחתנות, אוקיי? וזה גם מגיע לארץ, מה לעשות? כל ההשפעות החברתיות, התרבותיות של אירופה, מגיעות גם לארץ. רק תראי את הירידה בילודה, באיזה סקטורים. כאשר בסך הכל הציבור היהודי הולך וגדל בילודה, כאשר גם המגזר הערבי הולך ויורד, בגלל החדירה של אותם רעיונות אל המגזר הערבי בישראל. זאת אומרת, ללא ספק, מדינת ישראל היא מדינה שחיה בעולם הרחב, כאשר תרבות אירופה, בוודאי התרבות האמריקאית, משפיעה על מה שקורה בישראל, ודפוסי נישואים, דפוסי הולדה של אירופה ואמריקה משפיעים על מה שקורה בארץ, זה ללא ספק. אנחנו חלק מהתרבות המערבית. והתהליכים שעוברים על אמריקה ועל אירופה עוברים עלינו לנושא. אם הייתי רוצה לסכם עד כאן, כאשר אנחנו לוקחים את המצב ההתחלתי, שבו התנועה הציונית מתחילה לפעול עם קהילות, אין תודעת יחד וכל הדברים הללו, ומגיעים למצב של היום, שבו יש עם ישראלי חדש, חדש, שהתנועה הביאה לעולם, מה לעשות? לא היה קודם כזה עם ישראלי, עם כל התכונות היפות והלא יפות שלו. טסתם פעם באלעל? ראיתם ישראלי יושב? בטלי. תושים את אותם ישראלים ביונייטד, או בדלטה, הם כמו כלבים קטנטלים ושבים שקל, כמו כלבים. אותה קבוצה, ומתחילים להתנהג כמו בבית בכל העולם, כן, אלעל, בבית, להרגיש בבית בכל העולם, כבר מתחיל להגיד. עלם, הנשמע, צ'אבחות וחבר'ה, וזה מהצבא, זה מהתיכון, זה מהכל. רק באלעל. אין את זה באחר. זה בסדר, יפה, אני אוהב לשמוע את זה, להרגיש בבית, בכל העולם. זה בסדר, יש לנו את התכונות היפות שלנו, את התכונות הפחות יפות שלנו, וזה בסדר גמור. אני חייב לשלום מהדבר הזה, כי זה אנחנו. אנחנו לא יכולים להאשים אף אחד, רק את עצמנו. ולכן, אני אומר, יצרנו, או התנועה הציונית, יצרה עם חדש. עם או לא, חידשה אולי. עם שהיה אולי פעם, איך שהיה על ארץ ישראל לפני 2000 שנה, הלך לגלות, הפך להיות ההוא עיראקי, ההוא יקה, ההוא מרוקאי, ההוא גרמני, ההוא פולני, חזרו חזרה להיות ישראלי. וזה היה חושב ההישג הגדול ביותר של המדינה. עכשיו עם כל הדברים האחרים שצריך לתקן, יש הרבה, בלי סוף. צריך לסדר, בוודאי, אף אחד לא מכחיש שיש בעיות, ויש בלגלים, ושחיתויות. וכל מיני, ושמאל, וימין, ודתיים, ולא דתיים, ומזרחים, ולא, הכל יש. ברוך השם, אין רגע דן. במדינה שלא לדבר על ביטחון, איראן, פתאום היא שכנה שלנו. למי שלא שם לב, שהוא שכנים פרסים. לא רק בבברלי הילס. תתחיל ללמוד פרסית. תתחיל ללמוד פרסית לקנות מהם. כן, כן. אוקיי. אז יש לנו כבר שכנים כאלו, והם לא נחמדים במיוחד, וכל מיני, כל פעם הם מעיפים כל מיני דברים לכיוון שלנו, ואנחנו מעיפים כל מיני דברים לכיוון שלהם, ובסדר, לא שאני אוהב את זה, אבל ליבי אומר לי שבמדינת ישראל מנסים להתמודד עם הנקודה הזו. אתן לך דוגמה נורא פשוטה. 8200, היחידה שאני הייתי כן קצין בה, בשנה שמה, כל שנה לימדה מאות אנשים ערבית. למה? כי צריך, במקצועות, נשיגי, ערבית, תאזנות, תרגומים, מה שצריך, ערבית. היום המלמדים שם, פרסית. זה לא סוד, אוקיי? מלמדים פרסית. נכון, גם לא שכחו קצת ערבית, יש גם כן, אבל עיקר, הכוח, עיקר, ההשקעה המודיעינית, הכל, זה ערבית. בינינו, 8200 לא לבד. זאת אומרת,
להקים בצבא, במודיעין, והצבא מהר מאוד גילה את הסיפור האיראני, זה לא סוד, ובעצם מה שמדינת ישראל היום מתכוננת, זה לטפל באתגר איראני. ירדן, פחות אתגר, מצרים, אתגר ג'יהאדיסטי, חיזבאללה, זה כבר הפך להיות חלק מהסיפור האיראני, בשבילם שומרים עדיין את הערבית, אבל עיקר התכנון, עיקר המבצעים, עיקר הכוח היום, לדעתי, נבנה, מותאם לאתגר האיראני. למה? כי אף אחד לא רואה בישראל את מי שמסלק את האיראנים מסוריה. וסוריה היום בעקבות מה שקרה שם, והיעלמותה בפועל של המדינה הסורית. נכון, יש שם נשיא ויש שם כמה שרים והכל, ובפועל רוסיה שולטת על האזור החוף, כן, הצפון מערב המדינה, הקורדים בצפון מזרח, הטורקים כבשו חלק במרכז של הצפון, כן, באמצע, כדי למנוע מהקורדים מדינה עם רצף טריטוריאלי עד הים התיכון. האיראנים לקחו את מרכז המדינה לכיוון עיראק, האמריקאים מסתובבים ממזרח לפרט, באזור בין הפרט לבין גבול עיראק, סוריה-עיראק, כדי למנוע מהאיראנים להקים אוטוסטרדה. אוטוסטרדה ממש, מטהרן עד הים התיכון. ולא ברור לי, לפי ההצהרות של טראמפ, לא ברור לי עוד כמה זמן הוא רוצה להשאיר שם את הכוחות כדי למנוע בדיוק את הדבר הזה. וישראל כנראה נערכת למצב ש... לא, ישראל נערכת למצב שטראמפ יום אחד מחליט שהוא מושך את החיילים שלו החוצה, גם אם סוריה עדיין לא הגיעה למנוחה ולנחלה, בערך מה שעשה אובמה ב-2010, כשהוציא את הכוחות האמריקאים מעיראק, ואפשר כל מיני תהליכים של מסורת הרביעות דאעש לחלק שליש מעיראק. אוקיי, בסדר. נשיאים אמריקאים, גם מפה וגם מפה, יש להם אג'נדה אמריקאית, לפני שהיא אג'נדה ישראלית, ואני לא מאשים אותם, בסך הכל הם נשיאי ארצות הברית ועדיין לא נשיאי ישראל, והשיקולים שלהם נובעים ממה שהטקספייר האמריקאי רוצה ולא מה שהטקספייר הישראלי רוצה. וזה בסדר, כך זה צריך להיות. כל מדינה צריכה לדאוג לעצמה לפי שדאוג לאחרים. בכל מקרה, ישראל נערכת לעניין הזה, לא מדברים על זה כמעט, המודיעין יודע מה שקורה שם, יש היום כמעט 6 שדות תעופה של צבא סוריה, של חיל האוויר הסורי, שהאיראנים יושבים בהם. ותחשבו, שדה תעופה זה אומר שמטוס יכול להגיע מאיראן, לנחות, ובתוכו יש כל מה שהם רוצים. מטילים ארוכים, שכן, מורדים את הכיסאות ומנסים טיל ארוך למטוס, יש מטוסים שהחרטום עולה למעלה, ואתה יכול להכניס למטוס כל מה שאתה רוצה. על הקרקע, דרך עיראק, הם יכולים להעביר גם טנקים וכל מה שהם רוצים. זאת אומרת שבאופן פוטנציאלי, סוריה בהחלט יכולה להפוך לחלק מהזרוע הצפוני של התמנון האיראני, שכוללת את עיראק, סוריה, לבנון. מדרום, האיראנים תפסו את תימן. זאת אומרת, הם בעצם מקיפים את סעודיה, ירדן וישראל, מצפון, עיראק, סוריה, לבנון, ומדרום, דרך תימן. זאת אומרת, הם בבנות מלקחיים רוצים לקחת את כל המשרק, מה שנקרא, מה כל מה שבמזרח לים התיכון, כדי להחזיר חזרה את ההגמוניה האיראנית, כדי לחדש את האימפריה הפרסית. ותראו, אני אומר דברים לא מתוך מה שאני חושב, אלא מתוך מה שהם אומרים. תראו את הדבר הזה. זה דף פרשת השבוע של חיזבאללה. של חיזבאללה, מקורי, כן? משנת 2006, מיוני 2006, המלחמה שהייתה שם, כוח של צה"ל התמקם באיזשהו בניין באחד הכפרים בדרום לבנון, וזה היה בניין של השביבה, זאת אומרת של ארגון הנוער של חיזבאללה. ואחד החיילים שהיה תלמיד שלי לקח נייר אחד מכל החבילות ניירות שהיו שם, דפי פרשות השבוע שהיו שם, ועוד כמה דברים יפים, בילה בשר, חזר עם זה לארץ, מביא למורה, כן, לי, ואני 5 ימים לא ישנתי, פשוט נברתי בשר כזה, פשוט לקרוא, חומר מקורי, רבותיי, זה דברים שחיזבאללה פרסם. בדף הזה, פה חמינאי, כן,
זו התמונה שלו, המנהיג של איראן. מצוטט פה, בערבית, אבל מצוטט מנאום שהוא נתן ב-25 למרץ 2006, שלושה חודשים לפני המלחמה. הוא אומר פה בצורה שלא משתמעת לשתי פנים. העומק האסטרטגי של עמנו ומהפכתנו באזור נמשך לפלסטין, לצפון אפריקה, למזרח הקרוב, אסיה המרכזית ותת היבשת ההודית. שיב אל קאמל הינדיה, תת היבשת ההודית. רבותיי, כשאתם בודקים על המפה את האזורים שתדבר, פלסטין, צפון אפריקה, המזרח הקרוב, זאת אומרת, ירדן, עיראק, סעודיה, אסיה המרכזית, זאת אומרת, פקיסטן, אפגניסטן, ותת היבשת ההודית, בתוך היבשת ההודית, זה בדיוק, אבל בדיוק, ממדיה של האימפריה הפרסית בימיו של אחשוורוש, 27 ומאה מדינה בהודו. מה זה צפון אפריקה? כוש, סודן, אוקיי? עד תת היבשת ההודית, הודו עד כוש, אוקיי? על זה מדברים. להחיות, להחזיר את האימפריה הפרסית, למה כי זה שלנו, מה היינו שם? ומדברים על זה באופן. לא, אפילו לא צריך פירוש רש"י, גם לא פירוש גדר, זה מה שהם אומרים. ותראו, אנחנו כעם, לפני 75 שנה לא האמנו למה שאמרו, לתכנונים שתכננו עליהם, ונשארנו איפה שנשארנו וקרה מה שקרה. אנחנו עם שצריך לקחת דברים כאלו ברצינות, ולא לחפש שום פרשנות. אם אומרים שהם רוצים שפלסטין זה העומק האסטרטגי של האיראנים, זאת אומרת שאנחנו צריכים להחליט אם אנחנו רוצים להיות העומק האסטרטגי של האיראנים או לא. אוקיי? תראו, פעם נשיא טורקי בשם סולימן דנדירן, יום אחד אמר פעם איזשהו רגע של בטיחות הדעת, שהמזרח התיכון כולו זה סעודה ענקית, שכולם משתתפים בה, או על הכיסא, או על הצלחת. ואם אתה לא על הכיסא, אתה על הצלחת. ואתה צריך להחליט איפה אתה רוצה להיות, על הכיסא או על הצלחת. זה המזרח התיכון. טוב, הייתי קצת שואל מה הוא שתק ושמר את זה, אבל זו אמירה נכונה להפעיל. והטורקים הכירו את המזרח התיכון, בקרוב הם שלטו 400 שנה, מ-1517 עד 1917 במזרח התיכון, שאותו הם הכירו פרויקט אפילו. ולכן, בעניין הזה, זה בדיוק מה שהוא אומר. אם אתם בפלסטין, זאת אומרת ישראל, הוא לא קורא לנו ישראל, הוא לא פלסטין, אם אתם לא תהיו העומק האסטרטגי שלי, אז הוא יבוא אליכם. זאת אומרת, אנחנו צריכים להחליט האם אנחנו על הכיסא או על הצלחת. שלא. אוקיי? וזה הוא אומר, בלי למצמץ אפילו, ובלי בכלל להתבייש, או בלי להרגיש נבוך. ומול זה אנחנו עכשיו צריכים להתמודד, כאשר הם גם עיקרים, כבר בסוריה. מה שהם עושים בסוריה, זה בדיוק הדבר הזה. הם הולכים מדינה אחרי מדינה, הם כבר שולטים על עיראק, ועל סוריה, בלבנון, ועל תימן. ארבע בירות ערביות עושות מה שהאיראנים אומרים להם, פחות או יותר. נו, מה יהיה הבא? מה יהיה היעד הבא? מי רועד ופוחד מהדבר הזה? הסעודים. לפנינו. בגלל כמה סיבות טובות, וזה כאן אולי קצת יסביר למה הסעודים פתאום יהיו חברים שלנו. כי פתאום, הרי הם לא עשו אותנו, לא הצטרפו לשלום עם מצרים, שעשינו ב-1979, בלרהאוס, הם לא הצטרפו לשלום שעשינו עם ירדן ב-94, הם גם לא הצטרפו להסכמי אוסלו שהפלסטינים חתמו איתנו ב-93, מה קרה פתאום? למה? מה? פתאום נהיו נחמדים? אוקיי, הסיבה מאוד פשוטה, איראן. הם, הסעודים, רועדים פי אלף מאיתנו. אנחנו, תראו, אנחנו, התרבות שלנו, אנחנו, בתרבות שלנו, ההיסטוריה שלנו חינכה אותנו לזעוק ולצעוק ולצרוח כל פעם שאנחנו מרגישים בסכנה. למה? כי לא תצעק, לא יעזרו, לא יעזרו לך. בסדר, גם ההיסטוריה שלנו והשואה והכל, בסדר, גם אנחנו צועקים. ואם אנחנו מרגישים סכנה, אז ראש הממשלה הולך לדבר בקונגרס, למרות שנשיא ארצות הברית לא אוהב את זה. אוקיי, עד כך אנחנו מוכנים לזעוק מעל כל בימה אפשרית, כי אנחנו חשים בסכנה. הסעודים זה תרבות אחרת לחלוטין. זה תרבות המדבר, תרבות הבדואים.
הבדואי לא מחצין רגשות. הוא שומר על פוקר פייס. למה? כי הוא מאמין, הוא חושב, הוא ככה, זה התרבות שלו, שאם אתה צורח וצורק בגלל שערה שלך בפנים, אתה, במחילה מהבנות, אתה בחורה. בחורה צועקת, בחורה צורחת. אתה גבר. אתה שומר על פוקר פייס. אתה יכול בפנים עם שערה לא נורמלית, אתה לא מראה רגשות. למה? אתה לא רוצה להיות בחורה. אוקיי. והבנות תסלחו לי. אבל זה המזרח. זה המזרח התחום. לא יצרתי את זה. הסעודים יודעים שהם מטרה הרבה יותר קרובה מאשר מדינת ישראל. דבר ראשון, הקרבה הפיזית. אז נכון, עכשיו האיראנים מקצרים טווחים עוברים לסוריה. אבל בסעודית הם נמצאים שם, מעבר לירדן, מעבר לעיראק. הסעודים, לעומת זאת, נמצאים מעבר למפרץ. מפרץ הפרסי, 70 קילומטר, בקטע הרחב ביותר. הטילים הקצרי טווח של איראן יכולים לחסל לסעודיה את מה שהם רוצים, האיראנים. הרבה יותר קרובים, הרבה יותר קל לתקוף את הסעודיה. דבר שני, החלק של סעודיה שקרוב לאיראן, זה הנפט. כאילו הנפט של הסעודיה במפרץ, מתחת לאף של האיראנים. שלושה טילים והם מפוצצים את כל האזור הזה שהוא רווי בידי דלק, אמיתי. אוקיי? טיל על יד רפיינרי, כן, על יד בן זיקוק, זה לא סכולה לאריכות ימים, לבית זיקוק ולא למי שנמצא. והם יודעים בדיוק את המקום ויכולים לעשות את זה. ישראל היא הרבה פחות רגישה מהבחינה הזאת, כי הגז הישראלי הוא עדיין בים, או לא הסכמנו להוציא אותו בצורה גדולה. בסדר, אז הם בעניין הזה הרבה יותר רגישים. לא רק זה, החלק המזרחי של סעודיה, איפה שהנפט והגז, זה האזור של השיעים. השיעים גרים שם, והשיעים הם הרבה יותר קל להסיט אותם מאשר את הישראלים. זאת אומרת, אם האיראנים רוצים באמת לעורר בלאגן בתוך סעודיה, כל מה שאתם צריכים זה לעורר את השיעים. אצלנו אין שיעים, ולכן לא קל לעשות את הדבר הזה. אז זה גם כן נקודת תורפה סעודית, שאין אצלנו, כן, אין בישראל, אין שיעים שיכולים להיות מושפעים על ידי האיראנים. אבל זה לא הכל. איראן רוצה, וזה, הם אומרים את זה גם כן, הם רוצים לכבוש את מכה. למכה. העיר הקדושה האסלאם. למה? כי עלי בן אבי טלב, החליף הרביעי שיסד את השיעה, סולק, נרצח, לקחו לו, שתו לו, גזלו לו את החליפות, הסוני. הגיע הזמן לתקן את הפשע הנורא הזה. אוקיי, זה הסיפור של האיראנים, לחדש את החליפות השיעי. בישראל אין מכה ואין מדינה ושום דבר כזה. ולכן ישראל גם לא כל כך אטרקטיבית מהבחינה הזאת של לחדש את החליפות השיעית שהיא קיימת שם. עכשיו, צריך גם להבין, המשפחה הסעודית, כן, בני סעוד, שעל שמם קרויה מדינה, תראו לעצמכם שמדינת ישראל קראו לה מדינת קדה, על שמי, אוקיי? זה הסעודים. המשפחה הסעודית, המקור שלה הוא לא במכה ובמדינה. הם כבשו את האזור הזה מהשריף חוסיין, בשנות ה-20. זה האבא של עבדאללה שנתנו לו את ירדן, ואח שלו פייסל שהיה מלך של עיראק, כן, בשנות ה-20 למאה ה-20. הם, אותה משפחה סעודית היא מרמת נג'ד, שהיא איפה של יד, בתוך חצי האי ערב. במכה ובמדינה הם זרים, הם לא שייכים לאזור הזה. מה שנקרא בערבית, נישט קנונזרס, לא בשאלה, הם לא שייכים לאזור הזה. לכן המלך הסעודי מכנה את עצמו שומר המקומות הקדושים. שומר המקומות הקדושים, כלומר לתת חותם הכשר דתי לשלטון של המשפחה הסעודית באזור שהוא לא, הם לא משם. אוקיי, לכן הוא לקח על עצמו תפקיד של דתי, תפקיד דתי, של שומר המקומות הקדושים, כדי לקבל, כן, חותם הכשר של הרבנות של מכה, אוקיי? אוקיי, זה הסיפור. וכל העולם הערבי יודע, כל העולם האסלאמי יודע את הדבר הזה, בייחוד האיראנים, האיראנים זה מרכיז. מה, אתם? למה לא אנחנו? הרי אנחנו גם ממשיכי דרכו של עלי, החליף הרביעי. מה אתם עושים שם? מגיע לנו מכה. העולם. הם פוחדים מהאמריקאים, פוחדים מאחרים. אם הם יתחילו מלחמה, פוחדים שיקרה להם מה שקרה לסדאם חוסיין, כשתפס את כווית באוגוסט
1990, שכל העולם יבוא ויסלק אותם, והם לא רוצים, הם רוצים לעשות את זה כשהעולם נכבש רדום, או כשאירופה כבר נכבשה על ידי האסלאם, ולכן אירופה לא תעשה כלום. זה מה שהם מתכננים. ועוד רבותיי, ישראל היום נמצאת במזרח תיכון משתנה. פתאום יש לנו חברים כמו סעודיה, ואחריהם גם האמירויות, כן, גם הם איתם באותה סירה. פחד מהאיראנים, כווית היא המטרה הראשונה של האיראנים. רבותיי, בכווית, לפני כמה זמן אחד הופיע בטלוויזיה שהוא חבר פרלמנט בוועדת החוץ והביטחון של הפרלמנט הכווית. הוא מספר סיפור מדהים, שלפני כמה שנים, שש, שבע שנים, חברי הפרלמנט, חברי ועדת חוץ וביטחון של הפרלמנט הכוויתי עשו סיור בטהרן, במדינה ממזרח, והגיעו לפרלמנט וקיבל אותם יושב ראש ועדת חוץ וביטחון המקביל בפרלמנט האיראני, והוא לוקח אותם לחדר הישיבות ומראה להם את המפה והכל, והוא בא ואומר להם, חבר'ה, לכוויתים, אנחנו יום אחד ניקח את זה, והוא שם את היד על כווית, מול הפרצוף שלהם. איך קראו לו לאותו אחד ששם את היד? רוחני. כשהוא היה בפרלמנט. הוא אמר לכוויתים, חבר'ה, זה יום אחד שלי. שם את היד ככה על כווית. עכשיו, למי שלא יודע, כווית הייתה מחוז בעיראק. המחוז התשעה עשר. כשסדאם חוסיין פלש לכווית באוגוסט 90, הוא בעצם עשה את מה שהוא צריך היה לעשות כדי לחבר חזרה את כווית לעיראק, אחרי שהבריטים גזלו ממנו את כווית והקימו אמירות עבור עצמם שחוסמת את הגישה של עיראק אל המפרץ הפרסי. לכן גם הם הקימו את כווית, כדי לחלוק את עיראק. למה שעיראק לא תהיה חזקה מדי? אז הם ניגשים לים דרך שט אל ערב, דרך הנהר. אבל בעיקרון כווית קמה בחטא בריטי. זה ברור, והייתה לו סיבה טובה לפלוש לכווית. לא שאני מגן על זה, אבל זה מה שדחף אותו. כמובן שהעולם לא אוהב את זה, כי כווית אז הייתה מדינה ריבונית, ואתה לא עושה את זה. ולכן הוא עשה טעות, ולכן קיבל מה שקיבל עם מלחמת המפרץ הראשונה בינואר 91, כשהתחילו גם הטילים עלינו, דרך אגב. זאת אומרת, שכאן מדובר במשהו שמדינה לא לגיטימית. כווית יש לה בעיית לגיטימיות, כי מלכתחילה הייתה צריכה להיות חלק מעיראק, ולכן היות שאיראן היום שולטת בעיראק, מבחינתה כווית היא חלק מהסיפור, ולא כמדינה עצמאית, ולכן עשה ככה עם היד, כי יום אחד ניקח אתכם כמו שלקחנו את כל עיראק. זה הסיפור של רוחני, ורוחני היום שם, היום הוא ראש הממשלה שם שם. או לא, הנשיא. זאת אומרת, אגב, הנשיא באיראן, למי שיודע, נמצא בקומה הרביעית מלמעלה. מעליו יש עוד שלוש קומות של סמכות עם המנהיג העליון, כן, חמינאי, שמעליו. זאת אומרת, מה שנקרא פרזידנט באיראן זה בערך ראש מדור במדינת ישראל, ראש מדור במשרד ממשלתי, כן, פחות ממנכ"ל, פחות, בהיררכיה הממשלתית, פחות או יותר. זה אם כן, רבותיי, הסיפור. מדינת ישראל נמצאת היום באזור שהוא, הייתי מגדיר אותו ומתאר אותו, ואני עושה את זה גם בתקשורת הערבית, כביצה של דם, של אש ושל דמעות, כשאיראן אוספת את מדינות ערב, איך אומר ישעיהו, כאסוף ביצים עזובות כל הארץ אני אספתי. ככה מדבר על ישעיהו, על אחד המלאכים, על נבוכדנצר. זאת אומרת, איראן היום מנצלת את העובדה שהעולם הערבי כושל, העולם הערבי, לא הייתי אומר גמור, אבל בהחלט עולם עם בעיות קשות, שנדמה לי שמעולם לא חווה. מדינות כמו סעודיה מאבדות את השליטה שלהן. אגב, סעודיה נכשלה בכל מה שעשתה בחמש שנים האחרונות במזרח התיכון. נכשלה בסוריה, השקיעה שם מיליארדים בשביל לחזק את האופוזיציות, כשל. חיזקה את הסונים בעיראק, נכשל. ניסתה למנוע את הסיפור בלבנון של מינויו של הנשיא הנוכחי, נכשלה. ניסתה לפטר את סעד חרירי מראש הממשלה, נכשלה. עד בכך שאפילו השכנה הדרומית שלה, תימן,
מה זה תימן? קבוצה של כמה שבטים, יורים על הסעודים כל יום שני וחמישי, טילים לא נורמליים, שמאיימים על המדינה. להשבית לה את תנועת האוויר, להשבית לה את כל הכלכלה. זה דברים לא נורמליים. והם איפה מקבלים את הטילים? מאיראן. זאת אומרת, סעודיה נכשלה בכל מה שעשתה במזרח התיכון, ואם הייתה ממשיכה, אם סעודיה הייתה ממשיכה לממן את התנועות הסוניות בעיראק, בסוריה, בלבנון, ואת החברים שלהם בתימן, הם היו מגיעים לפשיטת רגל כלכלית בתוך 4 שנים מהיום. גם יש לך סונים בעיראק. להם הם עזרו, הם עזרו להם. זאת אומרת, אם סעודיה הייתה ממשיכה את מה שעשתה ב5 שנים האחרונות, עוד 4 שנים היא הייתה מגיעה לפשיטת רגל. פשיטת רגל. אובדן, כי מצד אחד ההוצאות הולכות וגדלות, מחירי נפט צונחים. מה זה מחירי נפט? זה שליש מה שהיה לפני, כן, כשהיה חרם הנפט ב-73. אז היה עבר את $100, כשהדולר היה הרבה יותר יקר. היום $60, זה שליש ממה שהיה לפני כמה 30-40 שנה. וכל הכלכלה שלהם בנויה על נפט. והיום הם מנסים להחליף, אז צריך להחליף את העם גם כן, דרך אגב. מעם של פרזיטים, לעם של מהנדסים. זה חינוך מחדש, עם שלם. לא פשוט, יש חלומות למוחמד בן סלמן. אבל בפועל הדברים הרבה יותר קשים מהחלומות שלו. זאת אומרת, שמדינת סעודיה, אילו הייתה ממשיכה כפי שהמשיכה, הייתה נגמרת לחלוטין. אז הם החליטו להפסיק עם השטויות הללו, עם התמיכה באחרים, לספוג את האלבון של הכישלון מול איראן, שאיראן מעודדת מאוד עם ההסכם הגרעין שהאמריקאים נתנו להם, עם המזומנים, 150 מיליארד במזומן שהם קיבלו, שהלך לטרור. זה מה ששבר את סעודיה, רבותיי, צריך להבין, מודעו במדינה שבורה. מדינה שאם הייתה ממשיכה, הייתה נגמרת לחלוטין, אז הם חפשים את החברים. בוא ניקח את סעודיה, אבל מה? זאת אומרת, מה שקורה היום בין ישראל לסעודיה, זה בגלל חוסר ברירה של הסעודים. פתאום גילו אותנו כמישהו שאולי אפשר לסמוך עליו, בגלל הבעיה האיראנית המשותפת לנו ולסעודים. זה כל מה שמחבר אותם. לא אהבה, לא חיבה, ולא ציונות יתרה. ישראל מנצלת הזדמנות. ברגע שהסעודים מתקרבים אלינו, אנחנו הולכים איתם. תראי, יש מי שאומר, אני פרסמתי מאמר הזה, להעלות את המחיר. למשל, שגרירות סעודית בירושלים. למה כי בא לנו? רגע, רבותיי, אני לא מדבר שיא הרצינות. איזה מלחמה זה. וצריך להבין את הראש. זה שטראמפ מעביר את השגרירות, והוא לא יחיד, יש גם גואטמלה, ושמעתי עוד מדינות מדברות עליו. רומניה. רומניה? מצוין, היום. בסדר, יפה. גבירותיי רבותיי, צריך להבין את הראש המזרח התיכון. את הראש המזרח התיכון. במזרח התיכון, מדינה מקבלת שלום, לא כי אוהבים אותה, ולא כי מקבלים אותה, ולא כי מה ששמחים שהיא קיימת, ולא שום דבר. במזרח התיכון, מדינה מקבלת שלום אך ורק אם היא נתפסת כמדינה שאי אפשר לחסל אותה. רק אם היא בלתי מנוצחת, היא מקבלת שלום. כשאמריקאים לא מבינים את זה, אני מסביר להם, תארו לעצמכם שיש באיזשהו מקום שני דיסקוטקים. דיסקו קלאבס. באחד יש שומר, 2 מטר גובה, 1.5 מטר רוחב כתפיים, השרירים שלו נשפחים מהשרוולים, והקוביות בולטות לו מהחולצה, מהבטן. הוא שומר של דיסקוטק אחד. השני, אני שומר. מי יצטרך להילחם כל הלילה נגד הבנדיטים עם הבקבוקים ביד? הוא או אני? אני. כי רואים אותו, באים אליי. אוקיי? הוא מקבל שלום, אני מקבל מלחמה. זה המזרח התיכון. בהסבר שאמריקאים מבין. תשתמשו בזה. אני נותן לכם את זה בחינם. תשתמשו בזה. זה המזרח התיכון בנאצ'ר. בתוך קליפה של פיסטוק חלבי. אפילו לא נכון. אוקיי? ככה.
זה נקרא שלום מזרח תיכוני. אם אתה מסוכן מדי, אם אתה חזק מדי, וכזה אחד שלא מתחילים איתך מדי. אז אתה מקבל שלום. כאשר המזרח התיכון לא מתדרדר, וישראל מצד שני, עם כל הכוח הפנימי, והכלכלה, וההיסטוריה והכל, הולכת ומתחזקת, וזה מה שקורה בישראל. הם מבינים שאין להם ברירה. בדנאי, שאומרים בערבי, צריכים לחיות. אז יאללה, ניתן שלום. לא, בלי חימוקים, בלי נשיקות, בלי עניינים. מה אני אומר? אם כל העולם, לא רק אמריקה וגואטמלה ורומניה, כל העולם יביאו את השגרירות לירושלים, זה יבהיר לשכנים שלנו שישראל היא בלתי מנוצחת. כי כל העולם עומד מאחוריה, תומך בה. זה מעין תעודת ביטוח לקיומה של מדינת ישראל. זה יהיה הזמן שהם יבינו שהמלחמה שלהם נכשלה, הסתיימה, הם הפסידו, זה הזמן שיש לנו. אבל יש בעיה אחרת, השמאלנים, הם גורמים לכך רעה בתוך הארץ, והם מנצלים את זה בחוץ. אני עד עכשיו, אני מדבר כבר יותר משעה, לא אמרתי ימנים ושמאלנים. בסדר, אני אומר. אני לא, אני אומר, אני לא שם. אני יכול להגיד. אני פה בנוסף. אבל אתה יכול להגיד. אתה יכול להגיד. חבר'ה, כולנו ישראלים. אני כל בוקר קורא, אני כל בוקר קורא הארץ וישראל היום. שניהם על השולחן. אתה עושה טעות. אני סטודנט נצחי, כל הזמן לומד. גם מהארץ יש מה ללמוד. אתה לא חייב לעשות מה שהם אומרים. אולי לפעמים יש פעם מישהו אמר לי, כשהוא קורא הארץ, יש לדעת מה לא. זאת אומרת, אם אמר המערכת תומך במשהו, אז הוא נגד. אם הוא נגד משהו, אז הוא בעד. בסדר, גם זה דרך, גם זה סיבה, גם זה סיבה לקרוא את הארץ. אבל שוב, אני לא עושה פרופגנדה לאף עיתון ולאף דבר. אנחנו צריכים להיות, לראות את שני הזדים. כי בסופו של דבר, כולנו ישראלים, כולנו באותה סירה, האחד מחזיק את המשות הימנית, השני מחזיק את המשות השמאלית. אבל סלח, כאשר אתה עושה עם משות אחד, איזה דמוקרטיה זאת? זה דמוקרטיה טיפשית במדינת ישראל. מנצלים אותם. תשמע, שלשום הייתי באוניברסיטת סטנפורד. סטנפורד. לא הלכתי לדבר, הלכתי להקשיב לחברת כנסת חנין זועבי. רוצה להגיד לכם. כלבה פה? כלבה. רגע. היא עושה לעניין שלה שירות רע. למה? דבר ראשון, כפרזנטורית, היא גרועה לחלוטין, מגמגמת, לא יודעת אנגלית, מתבלבלת עם השקפים, היא כל הזמן מכניסה ערבית, אף אחד שהרבה לא מבינים, היא מבולבלת, כמעט אני שאלתי מה היא שתתה קודם. זה דבר ראשון. דבר שני, הקהל שהיה שם בסטנפורד, באותו אולם, היו 90% אנשי JVP ו-Jewish Voice for Peace, ארגון לחלוטין אנטי-ישראלי, אנטי-ציוני, לדעתי גם אנטישמי, Jewish Voice for Peace, ככה הם טוענים שהם יהודים, אני לא יודע, ו-Students for Justice in Palestine. שני ארגונים אנטי-ישראלים טוטאלית, הם הביאו אותם. עכשיו, אתה מצפה שבאוניברסיטה המסכובדת כמו סטנפורד, הם ייצרו איזשהו מצב של איזשהו דיבייט, ויכוח, החלפת דעות, שום דבר. נתנו לה לדבר לבד, הציגו אותה איך שהציגו. אגב, גם שקרים הם מפרסמים, ממש שקרים אמיתיים. מציגים אותה כחברת הכנסת הערבייה הראשונה בכנסת. הערבייה הראשונה כחברת כנסת. שקר. הייתה קודם...